קריטי. האח הגדול מתחיל. תקשיבי, אוקיי. זה פה. אמא אמרה, גם מקום ראשון, אלירן מקום שני, עומר מקום שלישי, נועה מקום רביעי, ורפאל מקום חמישי. אבא אמר, עומר מקום ראשון, גם מקום שני, אלירן מקום שלישי, אבא צדק באלירן. אבא צדק באלירן. אחד מהם אתם קולטים זה היה אבא באלירן. הגדול של העונה. רק אתם קובעים עכשיו מי זה יהיה. עכשיו מהטפלאי. עדיין לא סגור, אבל עכשיו לא, אני ולא אתה הצלחת. אלירן, נשמה, מה קורה? בסדר גמור. אני אמרתי עומר מקום ראשון, רפאל מקום שני, גל מקום שלישי. הסופר לפני שאנחנו נדבר, אנחנו רוצים להראות לך את התהליך שאתה עברת בבית. תסתכל פה על פלאשבק. אלירן, אתה נשוי? אני נשוי ככה. למי? לנויה המדהימה. ואין לך ילדים? אין ילדים. אני גדלנו בן אבי במרדף. לך, זה שואו בגיל. אני באמת חושב שאתה בן אדם זר. באמת אני אוהב אותך. איזה רע מדהים עשיתי, הצלחה מסתכלת. שאלת להפתיע לנו משהו, שמעתי איך צחקנו? אין יציאה. חבלתי? כן. בן אדם לא עושה כמעט כלום ולא מביא הכי הרבה קנסות. רק אמרו לו גם איתו פתאום. זה אני מחכה שהוא יתקדם. מה אתה רוצה? מה שהוא רוצה? תסתכל כמו לא שצריך. רוצה מקום, אתה רואה מקום. נראה שמו אותו עצלן. אתה יושב שם כמו מלך סולטן. איזה גברי אתה? עכשיו אחרון הכי יש פה שלושה שלא אוהבים אותי. אתה, את ואתה. אני באמת חושב שאתה אחלה גבר, אחי. שמו פה. אחרי שהוא אמר לי דבר כזה, אתה לא יכול לחבק אותו, אחי. לא לוקח את זה בצורה אני... כזאת. זה לא חברות בעיניי. צריך לבחור צד. שרוף. זה כבר היה איתך. לא יכולה, אני בלחץ. אתה החבר הכי טוב בעולם. תגיד לו, שמת את מי שרציתי. אני אביא לך הצלחה, אחי. זה כבר מתכסה. למה תמיד קורה לי כל החרא הזה? אני לא מבין את זה. זה בדיוק מה שקורה לי בחוץ. אתה מרגיש דבר מאוד חשוב? כן. אני צריכה את אלירן כחבר והוא לא בדיוק נמצא שם. למה אני אומרת ככה? נראה שהם פה חברים. ברוך הם אותי. אף אחד לא רוצה לדבר בחברה שלך, אף אחד לא רוצה באמת שתהיה לזה. כל אחד משתמש מתי שצריך, לוקח את אחד וממשיך. לי אישית מאוד קשה לראות אותו פה, באמת לא חושב שאתה בן אדם רע. ההפך, אני התחברתי לך בהתחלה בגלל שראיתי את הלב שלך ואלה חיבור אותך. אני מעולם לא אמרתי עליך שום דבר, והיו אנשים שממש ירדו עליך. צלחת עליהם וחזרת להם 3 שנים. יש לי פה תבוא, זה יש. אני לא יכולה. לא נתת לי מענה כחבר, מחקת אותי.